בפרשים, אני רוצה לספר לכם סיפור מעצבן, ברמות. א', פאטמה זאת לא מזכה טוב, יש לנו חלוטה באמבטיה. ב', אז הכי רע. היום אני באה לבית ספר, אוקיי, שמח, מרוגש, יש סגר, זה יום האחרון שלי בבית ספר. בבוקר הייתה שירן אומרת לכל הכיתה, יהיה סגר מיום ראשון, אבל מערכת החינוך ממשיכה. כיתות הגנים וכיתות א' עד ד' ממשיכים כמו כרגיל. הרי ומי זה? בגלל מי זה? בגלל גנץ. ביבי אמר שאפשר. פשוט גנץ אחר הזה אמר שיהיה לימודים. אוקיי חבר'ה, אז אני לא אלך ללימודים האלה בסגר. אני אשאר בבית. אוקיי? אוהב אתכם ויאללה, שונא את גנץ. היי בראשים, אני חזרתי עכשיו לסרטון. כל הסרטונים בסגר. עלה במספר חולים וחושבים סגר כלכלי. לכן מיום שישי. הם חיים בסרט. לא, המדינה הזאת פשוט חיה בסרט. אני בסרטון של בראשים. היום נסענו בנסיעה מסנסנה עד אין לי מושג, אשקלון. וזה לקח לנו 3 שעות, שזה בזבז לי מלא דברים בבטריה באייפד. וזהו. מה נשמע חברים? אני בעוד סרטון של חברים. פשוט עכשיו אני הולך לקבל כביסה ואז שיעורים. ואז אני לא יודע, גם רציתי לצחצח שיניים, אין בעיה. שום בעיה. אני אצחצח. כן. אני אצחצח. קחי מברשת. קחי משחה. פשוט מאוד. אני הבטחתי לכם סרטון של בראשים, הוא קורה עכשיו. אז כמו שאמרתי לכם בפעם השנייה, שממש מעצבנים חופשים פה, ואמא כאילו מלמדת את כיתה, לא זוכר שאמרתי לכם, ממש מביא. אבל היום, ואני אגיד לכם עוד משהו, שעכשיו אני אז אוהב אתכם ויאללה ביי. תקשיבו, האמא אמרה שהיא תיתן לי במחשב של אחי שיהיה מקולה. התקלחתי, חיכיתי הרבה זמן, היא כוונה לי חיבוק, ואז היא לא נתנה לי את המחשב שלה, ביי. סרטון של בראשים, היום היינו ביום כיף בעבודה של בוש, עכשיו בדיוק בגלל שהוא מנהל אנחנו יכולים לקפוץ על כל הכדורים.